מה שלא. לא, לא. עד למטה דוק. משהו בא לך. עד המלון. אבל פה אשר, אתה רואה אם הרוב מעבב אדום כזה קטן? כן. אדום. מעבב אדום. זה ענן או שיש לי עדים במשקפיים? ענן. גם וגם. לא, זה עדיף. טוב. ירידה ראשונה להיום מהפסגה. אני ירדתי על מקום עם סלעים. אני עליתי על סלע. פספסתי אותם וצעקתי לך, קח שמאלה שלך. לקחתי שמאלה שלי. לא לקחת השמאלה מספיק. שלי לקחתי. שלג לא לקחת מדהים. מספיק. נהיה קצת מעונן. אילן, מה זה שכולם פה? יאללה, חשש נדרך. שהריהוט תהיה בסדר. ויאללה, אחרי כולם. חוט גבוה. אין אוויר. יאללה.